התחלתי. והנה אדוני אלוהינו, עלינו מעשה ידינו כוננה, עלינו מעשה ידינו כוננהו. אני קורא את הפסוקים של סוף הפרשה הקודמת. וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. אומר רש"י, על ידי עצת בלעם. על ידי העצה של בלעם התחילו לזנות אל בנות מואב, וכתוב ככה: ותקראנה לעם לזבחי אלוהיהן. זאת אומרת, הם קראו להם לזבחי אלוהיהם, לעבודה זרה שלהם. ויאכל העם וישתחוו לאלוהים, ויצעם את ישראל לבעל פאור, ויחרף השם בישראל. מצבנו קשה מאוד. אומר רש"י, שימו לב, כשתקף יצרו עליו ואומר לה הישמעי לי, זאת אומרת שהוא עכשיו רואה אותה ותקף עליו יצרו ואומר לה יאללה בואי, מה אומרת לו? והיא מוציאה לו דמות פאור מחיקה, היה לה בתוך הז'קט שלה, היה לה איזה דמות של הבעל פאור הזה, לא יודע איך זה היה נראה בדיוק, איזה פסל כזה, ואומרת לו השתחווה לזה. אומר רש"י, למה קראו לו פאור? על שם שפוערים לפניו פי הטבעת ומוציאין רעי, וזוהי עבודתו. ככה היו עובדים. תראו לאיפה נפל עם ישראל, איזה מצב היה עם ישראל, ואז התחילה מגפה. הקדוש ברוך הוא כעס מאוד על עם ישראל במצב הזה, ואז קם צדיק אחד עצום. מתי הוא קם? כתוב ככה: והנה איש מבני ישראל בא ויקרב אל אחיו את המדיינית לעיני משה ולעיני כל עדת ישראל, והם הבוכים פתח אוהל מועד. בא אחד נשיא משבט שמעון, קראו לו זמרי בן סלו. לקח איזה מדיינית אחת, לקח אותה ככה בשיער שלה לעיני כולם, ועושה איתה מעשים לא צנועים לעיני כל עם ישראל, וכתוב והם הבוכים פתח אוהל מועד. עם ישראל עומדים ובוכים, לא יודעים מה לעשות, ואומרים שהוא בא, לקח את המדיינית הזאת, בא אל משה רבנו, אומר לו למשה רבנו, תגיד, זאת מותרת לי או אסורה? משה רבנו אומר לו, בטח אסורה, מה השאלה? אומר לו, וזאת אשתך, ציפורה, שהבאת אותה ממדיין, מי התיר לך אותה? לגלג עליו. אומרים באותה שנייה, משה רבנו נתרשלו ידיו, לא יודע מה להגיד, נתעלמה ממנו ההלכה שהבועל הרמית, קנאים פוגעים בו. מי שעושה דבר כזה, מצד ההלכה, מי שקנאי לשם בא ופוגע בו. משה רבנו באותו רגע שכח את ההלכה, ואז קם. מי קם? וירא פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, ויקום מתוך העדה, ויקח רומח בידו. קם פנחס בן אלעזר בן הכהן, ולא סתם מוזכר בן אלעזר, בן אהרון, בן הכהן, עוד רגע נלמד למה. ויקח רומח בידו, ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה, וידקור את שניהם, את איש ישראל ואת האישה אל כובעתה, שיפד אותם את שניהם. אומרים שיפד אותם בדיוק באותו מקום של המעשה, את שניהם. ותעצר המגפה מעל בני ישראל, והיו המתים במגפה 420,000. זה סוף פרשה קודמת. פרשה שלנו איך מתחילה? וידבר השם אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל. אם היה לנו איזשהו ספק, אולי היינו אומרים, מה זה המעשה הזה? איזה אכזריות, איזה ברבריות, מה זה לרצוח ככה נשיא מישראל? מה זה המעשה הזה? בא הקדוש ברוך הוא בתחילת הפרשה ומה אומר לנו? זה צדיק עצום. פנחס בן אלעזר השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. דבר מאוד מאוד מעניין, מי שיסתכל בקלף בספר תורה. אתם יודעים, בספר תורה כל האותיות צריכות להיות שלמות. אז בשלום יש איזה חיסרון, יש בעיה. מישהו יודע מה מיוחד מאוד במילה שלום בקלף? במילה שלום הזאת בקלף יש וו קטיעה. מישהו יסתכל, תסתכלו בקלף, פלא פלאים.
תראו את הוו הזאת, מה יש לה? פתאום באמצע היא חתוכה. מה הסוד הזה? מה הדבר הזה? אגיד לכם פירוש יפה ששמעתי. במילה שלום. בשביל לעשות שלום, וזה מה שאני רוצה היום להתעסק הרבה, בעניין הזה של בריתי שלום. מה זה בריתי שלום? מה זה שמירת הברית? מה זה יהודי שהוא שומר את הברית שלו? אנחנו עשו לנו בגיל 8 ימים ברית. ובברית הזאת בעצם הקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית לכל החיים. בריתי אשר שמתי בבשרכם. ומה זה ברית? עוד מעט נלמד. ומה זה בריתי שלום? עוד מעט נלמד. כל השיעור היום אני רוצה שנבין מה זה שמירת הברית. למה? למה כל כך חשוב לי שנבין מה זה שמירת הברית? כותב רבי נחמן מברסלב בתורה ב' בליקוטי מהר"ן. כי עיקר כלי זנו של המשיח הוא התפילה. הכלי נשק של המשיח זה תפילה. בכלל, הכלי נשק של כל יהודי זה התפילה. כתוב בתורה על יעקב אבינו, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. מה מתרגם שם התרגום בחרבי ובקשתי? בצלותי ובעותי. זאת אומרת, הנה בא הצדיק, קובי ברוך הבא. החרב והקשת של הבן אדם, מה זה? זה התפילה שלי. יש לנו חרב ביד, חרב מאוד מאוד חזקה, שקוראים לה תפילה, ואני יכול על ידי החרב הזאת לפעול פעולות עצומות. אבל, תקשיבו טוב את הדיבור הבא, וזה הכלי זין צריך לקבל על ידי בחינת יוסף, היינו שמירת הברית. כל הכוח של הכלי נשק שלך, שהכלי נשק שלך זה התפילה, מאיפה אתה מקבל את הכוח הזה? משמירת הברית. ככה כותב רבי נחמן, כמו שכתוב, חגור חרבך על ירך. מה זה הירך? אתם יודעים? ירך זה עניין הברית. אתם זוכרים שאברהם אבינו, כשהוא השביע את אליעזר, מה הוא אמר לו? שים נא ידך תחת ירכי. מה מפרשים שם? מה זה? למה דווקא הוא השביע אותו? שים נא ידך תחת ירכי. מה זה היה ירכי? הברית מילה. אמר, זה היה המצווה הראשונה, תשבע בברית מילה. זאת אומרת, ירך זה ברית, ואז שאני אומר לך, חגור חרבך על ירך, זאת אומרת שכוח התפילה של יהודי, במה תלוי? בשמירת הברית שלו. זאת אומרת, אדם מגיע לתפילה, והוא לא מצליח להיות מרוכז בתפילה. למה הוא לא מצליח להיות מרוכז בתפילה? בגלל שיש לו בעיה, במה? בשמירת הברית. והיום אני רוצה שנבין מה זה שמירת הברית. מה זה המילה ברית? מה זה המילה ברית? מה זה ברית? אני קוראת איתך ברית. מה זה ברית? חוזה. הסכם, נכון? אני קוראת איתך ברית, אני עושה איתך חוזה, אני עושה איתך הסכם של מה בעצם? של אני מתאחד איתך עכשיו, נכון? אנחנו מתאחדים. אני ואתה כורתים ברית. עכשיו תראו דבר מדהים בשפה העברית. כורת ברית. מה זה לכרות? לכרות זה לחתוך, זה להפריד. וברית זה מה? לחבר. מה הולך כאן? וזה הסוד של הוו החתוכה הזאת של המילה שלום. בשביל לכרות ברית אמיתית צריך מה? לחתוך. אי אפשר לבוא ולהגיד, בנה, אני ואתה כורתים ברית, ואף אחד מאיתנו לא חותך מעצמו כלום. בשביל לכרות ברית אמיתית, כל אחד צריך מה? כל אחד צריך לחתוך. כל אחד צריך עכשיו לוותר על דברים שלו. וכתוב בנביא, הנביא אומר, והיא חברתך ואשת בריתך. מה הולך שם? אני אגיד לכם. כתוב בנביא מלאכי, ככה. וזה מעניין, זה מתקשר בדיוק לעניין של פנחס. למה? כי גם שם, זה היה בזמן של עזרא בבבל, גם שם מה קרה? עם ישראל הלכו ונשאו נשים נוכריות. הלכו עם גויות. ואז כתוב שם ככה, חילל יהודה קודש השם אשר אהב, ובעל בת אל נחר. תקשיבו טוב, נשאו נשים נוכריות בבבל ואפילו הכהנים.
אומר הרד"ק, מה זה קודש השם אשר אהב? מה זה שעם ישראל מחלל את הקודש של הקדוש ברוך הוא שהוא אוהב? אתם יודעים מה זה? מה זה הדבר הכי מקודש שהקדוש ברוך הוא אוהב? כותב הרד"ק, דיבוק האיש והאישה הוא קודש השם. דכתיב ודבק באשתו. תקשיבו טוב, מה שאני מבלבל לכם פה את המוח כל השיעורים, תדבקו באישה, תכבדו אותה, תהיו טובים, תשקיעו בדבר הזה. הדבר הזה נקרא קודש השם. זה לא איזה דבר חולין, זה לא איזה דבר פשוט, זה נקרא קודש השם. והוא כותב הרד"ק, וציווה על ישראל שיהיו קדושים, והקדושה היא שלא ישלחו עצמם אל כל אישה כמו שעושים הגויים. הקדושה של יהודים זה שהם מקדישים את עצמם לאישה אחת ולא הולכים לכל מיני נשים. זה קודש ישראל אשר השם אוהב. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב יהודי, שהיהודי הזה לא פוגם בברית. הברית של יהודי זה עם אשתו. יהודי שמרכז את מחשבותיו לאשתו, שלא מסתכל בחוץ בנשים זרות, ששומר את העיניים שלו, זה קודש אשר השם כל כך אוהב את זה. אני אספר לכם, מסופר על רבי מתיה בן חרש. כתוב ככה, רבי מתיה בן חרש היה יושב בבית המדרש ועוסק בתורה, וזיו פניו דומות לחמה. היה צדיק עצום, הפנים שלו מהירות כמו שמש, וקלסתר פניו למלאכי השרת. למה? מפני שמימיו לא נשא עיניו באישה. לא פגם בעיניים אף פעם בחיים שלו. פעם אחת עבר השטן, נתקנה בו, אמר, אפשר אדם כזה לא חטא? לא להיות דבר כזה. מה זה? עצבן. אמר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, רבי מתיה בן חרש, מה הוא לפניך? בא השטן לקדוש ברוך הוא, אמר, איך הוא? אמר לו, צדיק גמור הוא. אמר לו, תן לי רשות ועשיתנו. תן רשות, אני אראה לך אם הוא צדיק גמור או לא. אמר לו, אין אתה יכול. ואף על פי כן לך. הלך, ונדמה לו כאישה יפה, שלא היה כדמותה לעולם ממות נעמה, אחות תובל קין. נעמה, אחות תובל קין, שמסופר עליה בבראשית, הייתה היפה בנשים, שטעו בה המלאכים הנפילים. כתוב שהנפילים מהשמיים ירדו אל בנות האדם, הם טעו בה מרוב שהיא הייתה מדהימה. אז השטן, נדמה לו כאישה יפה שלא הייתה כדמותה מאז נעמה, אחות תובל קין. ועמד לפניו, כיוון שראו, נעמד לפניו, כיוון שראו, הפך פניו לאחורה. הסתובב מיד. עמד לצד שמאל, הפך פניו לימין. עמד לצד ימין, ככה התהפך. איפה שהוא מסובב את העיניים, השטן נעמד לו שמה בדמות האישה המדהימה הזאת. אמר רבי מתיה, מתיירא אני שמא יתגבר על היצרי ויחתיאני. קרא לתלמיד אחד שהיה משרת לפניו, אמר לו, לך הבא לי אש ומסמר. הביא לו, ביער המסמר באש, נתנו בעיניו ונסתר. הכניס לעצמו מסמר מלובן לעיניים, ונהיה עיוור באותה שנייה. כשראה השטן ככה, נזדעזע ונפל לאחוריו. באותה שעה קרא הקדוש ברוך הוא למלאך רפאל, אמר לו, לך ורפא את מתיה בן חרש. בא, עמד לפניו, אמר לו, מי אתה? אמר לו, אני המלאך רפאל, שלח אותי הקדוש ברוך הוא לרפות עיניך. אמר לו, אני חייני, עזוב אותי. מה שהיה היה, לא רוצה, אל תרפא. חזר לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבונו של עולם, זה לא רוצה שאני ארפא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך ואמור לו, אני ערב לו שלא ישלוט בו יצר הרע. מיד ריפא אותו. עד כאן המעשה. אומר, כתוב בשם המקובלים, שרבי מתיה בן חרש היה גלגול של פלטי בן ליש, שפלטי בן ליש לקח את מיכל בת שאול, והוא שם חרב בינו לבינה, ולא נגע בה אף פעם. היה לו איזה עניין.
הוא אמר, במקום שיש חילול השם, אני לא בקיא בדיוק בפרטים של הסיפור, אבל הוא לא נגע בה אף פעם. ועל זה נאמר, ואף על פי שלא נגע בה, מכל מקום כתוב, בעל כורחו נהנה ממראית עין, שזנו עיניו במה שאינו שלו, כי אצלו הייתה יושבת ושוכבת, ולכן אתה רצה לתקן את הדבר הזה, ולהתגלגל עניין זה לידו, כדי שיצער עצמו ויעבר עיניו. ובעבור זה נמסר תחילה ביד השטן להסיתו, והוא נתעזר נגד יצרו, ולא רצה להביט בפניה. ואומרים שמה שגם הוא וגם פלטי בן לאיש היו ניצוצות של מי הראשון שעבר את הניסיון הכי קשה של הברית בתורה? יוסף הצדיק. שניהם היו גלגולים של יוסף הצדיק. זאת אומרת ככה, פגם הברית שהאדם לא שומר על העיניים שלו ולא שומר על המחשבות שלו, אחרי זה יש לו בעיה בברית עם אשתו. כתוב ככה, וזאת שנית, אחרי זה הנביא אומר ככה, וזאת שנית תעשו, כסות דמעה את מזבח השם בכי וענקה, מעין עוד פנות אל המנחה ולקחת רצון מידכם, ואני אסביר. רש"י אומר עכשיו, יש פה עבירה שנייה. העבירה הראשונה הייתה שהם הלכו עם גויות, הלכו עם בנות אל נחר. אומר, יש פה מצב, דבר יותר גרוע. מה? שאנשים נשואים, שנשוי ישראלית הלך עם נוכריה. ולמה הם הלכו עם נוכריות? תקשיבו טוב, לפי שנתפחמו הישראליות ברעב או בגולה, הם היו בגלות, היה רעב, היה גלות. מה קראו לנשים הישראליות מסכנות? נתפחמו. מה זה נתפחמו? נהיו בחד. מה הכוונה? מה? נהיו רזות, זה טוב, דיאטה, לא יודע מה קרה להם. אבל מה הכוונה? נהיו שחורות, פנים שחורות, אתה יודע. נהיו בצער. נהיו בצער. אז אותו גבר ראה את אשתו בצער, במקום לשמח אותה, במקום להיות נאמן, הלך ולקח לו איזה גויה עליה. אז כאילו בר מינן זה כמו שראינו בשואה, כזה מצב הם הגיעו, לא? מיקי. נתפחמו על זה? יכול להיות, נתפחמו על זה, יכול להיות. ואז כתוב ככה, תקשיבו טוב כמה זה מצער, ולא סתם אני מדבר איתכם היום על צער נשים, כי אנחנו נמצאים עכשיו בתקופת 3 השבועות. בשלושת השבועות אנחנו מתאבלים על צער השכינה. ואתם יודעים איך נדע את צער השכינה? כתוב בספר ליקוטי מוהר"ן, איך נדע את צער השכינה? לפי צער שיש לנשים בדור. איך כתוב? ומרדכי מתהלך לפני חצר, וכל החיים קראת מגילת אסתר. מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר. אומר רבי נחמן, אם אתה רוצה לדעת את שלום אסתר, שזאת השכינה, תתהלך לפני חצר בית הנשים, תבין, תקשיב מה נשים מדברות. תדע לך, הצער של אשתך זה צער השכינה. צער של נשים בדור הזה זה צער השכינה. לא סתם יש היום, מי שיודע, יש המון רווקות. המון רווקות בצער יש. אשתי מספרת לי, פשוט אי אפשר כבר לסבול את הצער הזה של נשים שמחכות שנים לשידוך. זה צער השכינה שרחוקה מבעלה. ומה החטא היה שם? תקשיבו טוב, כסות דמעה שהיו באות לפני מזבח השם, אותם נשים שהבעלים שלהם אמרו, זאת לא יפה מספיק בשבילי, והלכו לקחו איזה יפהפייה גויה, ורש"י שם אומר, והנוכריה גברת, ואשתו יושבת צרורה כאלמנה חיה, ואת הגויה הוא עושה גברת. אז הלכו אותם נשים שם לאן? הם הלכו למזבח השם ובכו לפני המזבח. ומפה כתוב שכל המגרש את אשתו הראשונה, מה כתוב? המזבח בוכה. המקור זה פה. ואמרתי לכם פעם, למה דווקא המזבח בוכה למי שמגרש את אשתו? למה שהוא לא יקריב מספיק, בדיוק. מזבח זה לשון הקרבה, כמו שדיברנו קודם. למה בני זוג מתגרשים? למה בני זוג לא מצליחים לכרות ברית? כי הוא לא מקריב. ילדים של הורים גרושים יש להם פצע ולא יעזור שום דבר. הפגיעה של אדם כזה שהוא בוגד
והוא בוגד, הוא יראה את זה בילדים שלו. אז אני אומר לך, אותו אחד, אני אומר לך, תשמע, על אשתך לא כל כך אכפת לך, אבל אולי תחשוב קצת על הילדים שלך, על הסריטה שאתה עושה להם בנפש. תשימו לב, כתוב ככה, כתוב אשת נעוריך, בהתחלה כתוב בפסוק ככה. איך הפסוק אומר? כי העיד השם בינך ובין אשת נעוריך, אשר אתה בגדת בה. היא הייתה אשת נעוריך, ואשת נעורים זה דבר אהוב. אשת נעורים זה דבר, יש איזה פסוק, אני לא זוכר אותו, אשת נעורים כי תיבגד, משהו כזה, אשת נעורים כי תימאס, לא ייתכן. ובכל זאת, אתה בגדת בה, והיא חברתך ואשת בריתך. זאת אומרת שלמרות שאתה בגדת בה, היא מה? היא חברתך, היא אשת בריתך, היא נאמנה לך, היא חיכתה לך. למרות שמגיעים גם למצבים, כמו שכותב רבי נחמן בספר המידות, אם אדם בוגד, גם היא תבגוד בסוף. המחשבות ניוף שלו נכנסות גם אליה. אז אדם צריך להבין שיש לי חרב ביד. החרב הזאת זה התפילה. ואני יכול לפעול פעולות אדירות בתפילה. אני צריך להאמין גם. צריך אדם להאמין שהשם שומע כל מילה. וצריך להתחזק בזה הרבה. למה אנחנו לא מאמינים? כי יש פגם הברית. אדם מגיע לתפילה, בא להניח תפילין, בא להתפלל, אין חשק. למה אין חשק? כי אני לא מאמין שהשם שומע כל מילה. אני לא מאמין, אכפת לו ממני. צריך הרבה להתחזק בדבר הזה, שיש לי ביד חרב, אני יכול לעשות פעולות. אדם יעשה ניסיון, ייקח דבר אחד ויתמיד, יתפלל עליו. יתפלל על דבר אחד, קבוע. יתפלל עליו. עד שיראה באמת, עד שיראה ישועה. עד שיראה ישועה בדבר הזה. ואז, אתה מפריע בשיעור, אתה מזכיר לי שהיינו זורקים קלמנטינות בין זה בבית ספר. זה להתפלל, גם להתפלל. לא כשהבן, זה לא יותר קרוב שההורים שפשוט. עוד פעם? בטח שעדיף. אני אסביר לך. הוא שואל פה שאלה, דוד אומר מה עדיף? זוג רבים כל הזמן, אז אולי עדיף שיתגרשו. למה הילדים הם רואים כל הזמן מריבות וזה גם סובלים, נכון? זקנים הילדים, דרך אגב, אתם יודעים, במיוחד ילדים קטנים שרואים מריבות בין הורים, נכנסים ללחץ גדול. אתם יודעים למה? פעם אמרתי לכם את זה. למה ילד נכנס ללחץ עצום כשהוא שומע את הורים? הוא בטוח שזה בגללו. ילד, הרי כל העולם שלו זה אני. אז עכשיו הוא שומע את אבא שלו צועק על אמא שלו, הוא בטוח מה? הוא בטוח זה הכל בגללי, והוא מצטנף בחדר בלחץ רק שיפסיקו עכשיו לריב. עדיין, כמובן, לא מעודד ריבים ושלא ימשיכו לריב ושיבואו לשיעורים, אבל עדיין הילד הזה יש לו בראש אבא ואמא שלפעמים רבים וזה מצער אותו, אבל יש שלמות. יש לי אבא ואמא. שזה מתחיל להתפרד, זה הרבה יותר קשה. עוד שנייה, אני רוצה להתקדם עוד רגע אחד. למה כתוב על יוסף הצדיק? אתם זוכרים מה כתוב על יוסף הצדיק? ויהי יוסף איש מצליח. מה רש"י שם כותב? אתם יודעים? ויהי השם את יוסף, ויהי יוסף איש מצליח. רש"י שם אומר מה? למה יוסף היה איש מצליח? מה? כל אשר בידו השם מצליח. למה? מה כתוב שם? שם שמיים שגור בפיו. יוסף הצדיק כל היום היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. למה? הוא היה מתוקן בברית. היה מתוקן בברית, מדבר עם השם כל היום. מי שבאמת שומר על בריתו, הוא קרוב לקדוש ברוך הוא. ומסופר שהוא היה מביא לפוטיפר, היה מביא לו כוס תה. האדון שלו, פוטיפר, הרשע, היה יוסף הצדיק מביא לו כוס תה, ובדרך היה מתפלל כל הזמן. יהי רצון, שזה ימצא חן בעיניו, שלא יצעק עליי. עכשיו היה מביא לו את הכוס תה, היה מסתכל זה הרשע הזה, אומר לו, מה אוהב יותר לי כוס תה? אני רוצה קפה. באותה שנייה, המים היו מתהפכים וזה היה נהיה קפה. כזאת סייעתא דשמיא הייתה ליוסף הצדיק, בזכות מה? בזכות שמירת הברית. עכשיו אי אפשר בלי בת המלך, נכון? הרי אמרנו, נכון? אי אפשר בלי בת המלך, כל זה רק הקדמה לבת המלך. הרי אתם יודעים, מי זאת בת המלך הזאת? מי זאת בת המלך הזאת? אשתו. השכינה, התפילה, אשתך,
השבת, הרבנים. אני אסביר לך. זה לא בטלפון היום. כתוב בתיקוני הזוהר ככה, מאן דקתיל חיביה, אתם יודעים מה זה מאן דקתיל חיביה? מי שהורג את הנחש, יאבין להם, נותנים לו מתנה. מי שיהרוג את הנחש כאן בעולם הזה, נותנים לו ברתה דמלכה, את בת המלך. מי זאת בת המלך? מסכים. השכינה. אומר התיקוני הזוהר, התפילה. התפילה. מי זה הנחש? אתם יודעים, מי ש... מה? מי זה הנחש? יצר הרע. יצר הרע. יצר הרע שבא פה בעולם הזה, וראית מה עושה בלעם, שבא להחטיא את הבן אדם. מי שיעמוד גיבור יקבל מתנה. אתם יודעים מה המתנה? קודם כל יהיה לו שלום עם אשתו, שהיא בת המלך, כמו שאומר ז'וז'ו. ודבר שני, יהיה לו שלום עם התפילה. אנחנו מסוכסכים עם התפילה לגמרי. אנחנו בסכסוך גדול עם התפילה. יש לנו סכסוך גדול עם בת המלך. למה? כי איפה היא נמצאת? אצל מי היא נמצאת? אצל הלא טוב. אצל הלא טוב. מה הכוונה? בת המלך שבויה אצל הלא טוב. וכתוב לא טוב היות האדם לבדו. זאת אומרת שבת המלך שבויה במציאות של בדידות של אדם בלי אשתו. היא שבויה אצל הלא טוב. ואני אסביר לכם מה פירוש שהתפילה שבויה אצל הלא טוב. בפשטות. אנחנו כל היום לא מרגישים טוב עם התפילה. לא טוב לנו להתפלל. אדם מגיע לתפילה, והתפילה בשבילו היא עול. רוצה שיגמר. איך אמר לי משה פנחסי, אמר לי יום אחד, יש לו גבאי בבית הכנסת שם. אז הוא אומר, יש אנשים, הוא קורא להם לתפילה, אז הם באים, עומדים בפתח, אומרים לו, באיזה שעה אני בחוץ? באיזה שעה אני בחוץ? אם הוא אומר להם רבע שעה, בסדר, נכנסים. אם לא, יותר מזה כבר לא נכנסים. היום כותב רבי נחמן, מהי גלות התפילה? למה בת המלך רחוקה מאיתנו? מהי הגלות? שבן אדם רוצה שהיא תיגמר. למה אנחנו לא סובלים את האישה, אתם יודעים? למה? כי אנחנו פגומים בברית. ואיך רואים את זה? בן אדם יושב ליד אשתו רק רוצה ללכת. מתי? בן אדם יחשוב, מתי יוצא לו ככה לשבת בכיף עם אשתו? הוא אומר, שלא ייגמר לעולם. שאני אשב איתה עכשיו על הכיף גם עד הבוקר. נדיר, לא? די נדיר. נדיר מאוד. נדיר מאוד. אתם מחכים ששאול תשב בעבודה. לא תעזור. זה הכוונה. מה שאנחנו לומדים פה, את המעשה המופלא הזה של בת המלך שנמצאת אצל הלא טוב, הרי איך התחיל המעשה? התחיל המעשה, ואני רוצה להיכנס איתכם עכשיו למהלך ככה, לסיכום המעשה, הרי סיפרנו אותו עד הסוף. אבל איך התחיל המעשה? התחיל המעשה בזה שהוא לקח את התפקיד קודם כל מה? חפש אותה, נכון? כמה שני למלכות ואמר אני מחפש אותה. למה הוא יצא לתפקיד, דוד? למה הוא יצא? רק אז הוא הבין שהוא אוהב אותה. אבל למה? למה הוא יצא? מה? מי זוכר בהתחלה? מחמת מה? מחמת מה? אבל כתוב שם שהוא החליט לצאת. מחמת מה? מחמת שראה שהמלך מצטער. זאת אומרת, אם אני מבין עכשיו שכל מה שאני פה לומד לשמח את אשתי ולעשות לה ולקנות לה ולסלוח לה ולוותר לה וכל מה שאנחנו נועמים פה הרבה שנים כבר, זה בשביל לעשות שמחה למלך. אני משמח את השם, איש ואישה שזכו מה? שכינה ביניהם. צער לשכינה עכשיו, 3 השבועות. אתה רוצה לעזור לשכינה? אתה רוצה לעזור לקדוש ברוך הוא? שמעתי סיפור מדהים על הרבנית קוק. אתם שמעתם על הרבנית קוק? הרבנית קוק, הצדקת מטבריה, אשתו של הרב קוק. האישה הזאת היא כל היום קוראת תהילים, כל היום, אי אפשר בכלל לתאר את הצדיקות שלה. אז מספרים שהיא הלכה בטבריה, שם היא ראתה איזו בחורה, אחת מאלה שאין להם כסף לבגדים, אתם יודעים. אז היא הלכה, מהעניות האלה. היא הלכה, היא ראתה אותה, אז אמרו שראו אותה, אומרת ככה, עומדת ליד הבחורה הזאת ואומרת, אבא, אל תצטער, אני כבר הולכת לקרוא ספר תהילים בשבילך. אל תצטער. ככה היא חיה. היא חיה כל היום לא לצייר את ריבונו של עולם, לשמח את ריבונו של עולם. אנחנו, מה התפקיד שלנו פה בעולם? לעשות נחת רוח לאבינו שבשמיים. לשמח, לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בורנו.
אני רוצה לשמח את הקדוש ברוך הוא. אז אני הולך ומחפש את בת המלך. אני מחפש לשמח את אשתי. אם היו יודעים אדם היה יודע כל מתנה קטנה שהוא קונה לאשתו, כל מילה טובה שהוא אומר לאשתו, איזה שמחה עושה לקדוש ברוך הוא. היה כל היום רץ ומחפש. איך עושים את זה? איך עושים את זה? וכל יום, וכל שבוע אנחנו שומעים את זה, ולומדים את זה, ואני ראשון, ומגיעים אל מול האישה, ולא עושים את זה. לא עושים את זה. אנחנו שבויים בעצבות שלנו, בלחצים שלנו, בדיכאון שלנו, בפרנסה שלנו, ולא מסוגלים להוציא חיוך מהפה. הדבר השני, אם אתם זוכרים, כשהוא הלך הרבה זמן במדבריות, איפה בסוף הוא נכנס? לשביל מן הצד, אתם זוכרים? שביל מן הצד, זאת אומרת, אל תלך בדרך שכולם הולכים. תלך בדרך המיוחדת שלך. גם בסוף המעשה, אתם זוכרים שהוא הגיע להר של זהב ומבצר של מרגליות, מה כתוב שם? הוציא אותה ולא סיפר איך הוציא אותה. לא סיפר. למה לא סיפר? אותו עניין. כל אחד יש לו את השביל שלו, את הדרך המיוחדת שלו. ותיזהרו לא להיות אנשים שמנסים כל הזמן להיות דומים לאחרים. היום כל התקשורת וכל החיבור הזה, האינטרנט הזה, שכולם מחוברים אחד לשני, בן אדם הוא כבר לא יכול להיות מקורי, הוא כבר לא יכול להיות עצמו. הוא כל כך מושפע מדברים אחרים. אתם יודעים, דוד המלך אומר בתהילים כל מיני דברים, ואחד הדברים, הצילני מיד שאול. אומר רבי נחמן, אתה צריך לקרוא תהילים ולחשוב הכל על עצמך. טוב, מה לי ולשאול עכשיו? הצילני מיד שאול, יש לי עניינים עם שאול? הוא אומר, תציל אותי מיד דמויות שאולות, שאני שואל מאחרים. זה הצילני מיד שאול. תציל אותי מיד כל מיני דברים שאני שואל שזה לא אני. אני, חיים מזרחי, צריך להיות חיים מזרחי. איך אמר רבי זושה? אמר שאני אגיע לשמיים, אני מפחד רק דבר אחד. לא שיגידו לי למה לא היית משה רבנו, ולמה לא היית הרב זה וזה, למה לא היית? רבי זושה. למה לא היית אתה? וכל אחד מאיתנו ייתן דין וחשבון רק על זה. ריבונו של עולם יגיד לו, אני נתתי לך כוח מסוים, להיות ג'וז'ו, להיות חיים, להיות אברהם. היית? זה השביל מן הצד. אחרי שהוא הלך בשביל מן הצד, הוא הגיע לאן, אתם זוכרים? למבצר מפחיד, נכון? וסביב המבצר היה מלא חיילים, וחיצים, והפרעות. ומה קרה? נכנס חופשי. נכנס חופשי, נכון? זה הדמיון. הדמיון, אתה נמצא ליד אשתך, ויש לך כל הזמן דמיון שהיא נמצאת מאחורי מבצר, ואתה לא יכול להיכנס. או אתה מגיע לתפילה, ובתפילה יש לך מין תחושה כזאת, אי אפשר להתפלל בכלל. אני יכול להתפלל בכיף? מה הוא מדבר איתי עכשיו הרב חיים הזה? להתפלל בכיף? להתפלל בנחת? להתפלל בתענוג? מין מבצר כזה סביב התפילה, לא יכול להיות. אבל אם תתחיל, תיכנס, תעשה ניסיון, תתפלל לאט לאט. עזוב אותי, אתה יודע מה? תקצר את התפילה. תעשה חלק קטן, טוב מעט בכוונה. תעשה בכיף, תעשה בתענוג, תתענג על התפילה. ואז אתה פתאום תראה שהדרך פתוחה. ואני לא מדבר איתך רק על הבית כנסת, או רק על התפילות הקבועות. אדם הולך בדרך, דבר עם השם. דבר עם ריבונו של עולם. זה נראה לך מין דבר כזה רחוק, דבר קשה, בכלל לא. תתחיל, כנס. אתה תראה פלאי פלאים. פתאום נפתח, הכל מגיע, הכל. ואז, כשהוא פגש אותה שם בתוך המבצר, הוא אמר לה, תגידי, מה את עושה פה? מה היא אמרה לו? אתה זוכר שמהפה של אבא שלי נזרקה המילה שהלא טוב ייקח אותך? אז היא אמרה לו, זה המקום הזה לא טוב. אבל שמתם שלב, היא הייתה שם במקום נפלא. היה שם מאכלים, איך הוא מתאר את זה, כלי נגינה, הכל יפה, הכל מדהים. ומה היא אומרת לו? פה לא טוב. למה? תבין דבר אחד, אשתך לא טוב לבלעדיך. וזה מציאות. היא חברתך ואשת בריתך בכל מצב. אמרנו את זה 1000 פעמים. אתה כל היום רוצה לברוח, והיא כל היום רוצה להיות איתך. אתה בגדת בה, והיא חברתך ואשת בריתך.
אתה כל היום רוצה את הספייס שלך, כמו שאמרנו את הבדיחה הזאת, על האיש שפגשה את אליהו הנביא וביקשה ממנו אתם זוכרים? איזו אישה אחת פגשה את אליהו הנביא, אמרה לו, תעשה שבעלי ירצה אותי כל היום, שירצה שאני אהיה איתו כל היום, שיקח אותי לכל מקום. אז מה עשה אליהו הנביא? הפך אותה לאייפון. זה המצב היום. המצב היום שאנחנו אוהבים אותו פי מיליון ממנה. אז זה העניין של הלא טוב. לא טוב היות האדם לבדו. ואת המציאות הזאת אנחנו צריכים לשבור. איך שוברים את המציאות הזאת של הלא טוב? שני דברים, אשתך והתפילה. מה זה התפילה? מה זה התפילה? מה אני עושה בתפילה? נדבק בשם. נפתולי אלוקים נפתלתי, צמיד פתיל. תפילה זה מלשון, מה? חיבור, דבקות. כנגד היצמד ישראל לבעל פאור, כנגד זה שאנחנו נצמדים היום לכל מיני עבודות זרות, ולא סתם התורה מתארת אותו דווקא שהיו עובדים את העבודה הזאת של שיא הגועל נפש, כי באמת היום העבודות זרות שמגיעים אליהם עד כדי כל האתרים למיניהם, זה ממש גועל נפש, כמו לעמוד מול הפסל ולעשות מה שהם עשו. אז כנגד היצמד ישראל לבעל פאור צריך להיצמד לאישה. אתם יודעים שרבי חייא הייתה לו אישה רעה. רבי חייא היה צדיק עצום, מי יכול לתאר את מעלתו? הרי כתוב שהיה איזה אחד שאמר, אני יכול לראות את כל המרכבות של הצדיקים שהן עולות לשמיים, רק חוץ מהמרכבה של רבי חייא, שכל הצדיקים היו, שתיק את זה שמה, שכל הצדיקים היו עולים לשמיים בעזרת מלאכים, ורק רבי חייא היה עולה בלי מלאכים, היה יכול לעלות לבד, עד כדי כך הוא היה קדוש. ואותו רבי חייא הקדוש הייתה לו אישה רעה, אבל רעה, אתה מצער את אותו צער גדול. אז מה היה עושה רבי חייא לאישה הרעה הזאת, אתם יודעים? היה הולך לשוק וקונה לה מתנה, ועוטף את המתנה בגלימה של הרב הגדול שהייתה לו, ומביא לה. אומרים, היה עוטף את זה בגלימה של הרב גם כן, לתת לה את הכבוד האדיר. באו תלמידיו, אומרים לו, רבי, מה זה? זאת הרעה הזאת, זה מה שאתה עושה? מה ענה להם, אתם יודעים? מה ענה? דיינו, שמגדלות את ילדינו ומצילות אותנו מן החטא. אמרתי פעם בסייעתא דשמיא, דיינו בגימטריה, אתם יודעים כמה זה? דיינו 80 עם שני יהודים, נכון? דיינו 80. יסוד כמה גימטריה? 80. תיקון היסוד זה להגיד דיינו. מספיק לי. מה שיש לי, אשתי, מספיק לי. זה תיקון היסוד. וזה העניין שהאדם יזכה לתקן את הלא טוב היות האדם לבדו. וזה לא קל, וכל יום יש לנו ניסיונות בדבר הזה, אבל קודם כל תבין שיש לך פה משימה עצומה. אני רק עוד כמה מילים לסיכום הסיפור, כי אני רוצה לעבור שיעור הבא סיפור אחר. אתם זוכרים שהיא אמרה לו, היו הרבה שלבים שהיא אמרה לו איך תוציא אותי. היה עניין של געגועים, היה עניין של לא לאכול, היה עניין של לא לישון, נכון? זאת אומרת בעצם מה? אני רוצה לראות עד כמה אתה חותך מעצמך בשבילי. עד כמה אתה מתגעגע. קודם כל געגועים, זאת אומרת תחשוב עליי, תהיה מחובר אליי במוח, אפילו שאתה לא לידי. כשאתה הולך עכשיו מהבית, אל תתחבר לי לאתרים למיניהם, אל תתחבר לי לכל מיני זבל ותוציא את הראש שלך בכלל מהבית. בתים נהרסו מהדברים האלה, אי אפשר לתאר בכלל. זאת אומרת, אומרות נשים, איבדתי את הבעל. בשנייה שהוא מתחיל שם לטייל, איבדתי אותו, הוא כבר לא שלי. לכן אומרת לו בת המלך, געגועים. מה זה געגועים? געגוע זה גע, עוד נגיעה. זאת אומרת, תהיה מחובר, אל תאכל. לפעמים בן אדם מגיע הביתה, אין לו את האוכל שלו, אין לו את הזה. עכשיו כל אחד פה יקפוץ וירצה להרביץ לי, ויגיד הן בזבזניות, והן עושות הרבה זה, ואם לא נגביל אותה וכו'. בסדר, מסכים. אבל, אתם זוכרים, אותו איש גדול ששלח אותו להר של זהב ומבצר של מרגליות, מה נתן לו ביד? כלי. מה היה בכלי הזה, מושיקו? כל פעם שאתה מכניס את היד, יצא לך כסף, זה הביטחון. יצא לך כסף. מה שהסברנו,
זאת מידת הביטחון. זאת אומרת, אישה, אני לא אמרתי עכשיו, תבזבז בלי הכרה, ותן לה לבזבז בלי הכרה, ודאי שלא. אבל אישה בוחנת אותך מאוד במידת הנדיבות שלך. סיפרנו על התרנגול, אותו תרנגול שהיינו צריכים ללמוד ממנו פיוס, שלפני שהוא בא על התרנגולת, הוא משתחווה ואומר לה, אני אקנה לך סמלה עד הרצפה. ואז אחרי זה, אחרי שהם ביחד, מה אומר לה? אם היה לי כסף, הייתי קונה לה. את לא קונה לה בסוף. אבל מה למד? חז"ל אומרים לנו, תלמד ממנו. מה ילמד ממנו? רמאות? רמאי, לא? רמאי, עבד עליה, לא? עבד עליה ואומרים לך, תשמע, אם לא הייתה תורה, היית לומד פיוס מתרנגול. מה הרעיון? הרעיון הוא אדם ייתן לאשתו תמיד את התחושה שהוא מוכן לתת בשבילה הכל. זה צריך, שזה יהיה אמיתי. שזה יהיה אמיתי. שזה יהיה מכל הלב שלך, שאתה מוכן לתת לה את הכל. כל מה שיש לך. אחרי זה במציאות כמובן שאנחנו צריכים, אבל עוד פעם, אתם זוכרים שאמרתי לכם חז"ל, אמרו מכבדה יותר מגופו. או אהבה כגופו. מכבדה יותר מגופו. למה? ומה זה מכבדה? אתם יודעים, רבי יוחנן קרא למנה מכבדותם. בגדים, בדרך כלל, כשהגמרא מדברת על כבוד, זה על בגדים. תקנה לה בגדים יותר ממה שאתה יכול אפילו, יותר ממה שאתה קונה לעצמך. הארי אפילו אמר, תיקח הלוואות כדי לקנות לה בגדים. למה? למה יותר? עוד פעם, בא לשבור אצלנו. יש לנו איזה צמצום, אנחנו בשכל שלנו לא מבינים. אנחנו חושבים, אנחנו כאילו, כשזה מגיע לאישה אנחנו חושבים. תראה אותו שהוא יוצא לרחוב עם החבר'ה, עם החברים, על עצמו, פנק את עצמו על הכיפק, מבזבז, לא עושה חשבונות. מגיע לאישה, פתאום, עוצר. אומר לו, מכבדה יותר מגופו, תקנה לה איזה תכשיט זהב לחג. וואי, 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 1000 חשבונות, 1000 לחצים. והקדוש ברוך הוא אומר לך, תדע לך, בגלות הזאת של הדור הזה, אני אספר לכם, הרב שלנו, עליו השלום, לפני שהוא נפטר, זכינו להיות ליד רב צדיק יסוד עולם, רבי ציון ברכה, זכר צדיק וקדוש לברכה, מי שרק ראה את הפנים שלו היה חוזר בתשובה. באמת, אי אפשר היה בכלל לתאר. אז הוא, בסוף ימיו, הנה אספר לכם, אסף, היה לידו הרבה, כל הזמן על מה היה מדבר? צדקה. תנו צדקה, תנו צדקה. ואם אתה זוכר את הדיבור, הוא היה אומר, תנו צדקה, רוצים לקחת לנו את התפילה. תנו צדקה, רוצים לקחת לנו את התפילה. מה הקשר? עוד פעם, כשאדם נותן צדקה, ולא סתם נותן צדקה, תראו, בא אליך איזה עני בדלת, דופק לך, או בא אליך ברחוב, נתת לו 10 אגורות, מה עשית? כלום. נתת לו שקל, היה לך בכיס כמה מטבעות שממילא היית שם אותם בסוף בקופת צדקה. נתת משהו טוב, איזה שטר, נתת לו משהו לכבוד שבת, אז עשית פעולה של שבירת האכזריות שלך. כתוב, ואת העורבים ציוויתי לכלכלך. הקדוש ברוך הוא שלח את העורבים לאליהו הנביא להביא לו אוכל. אומר רבי נחמן, למה דווקא את העורבים? כי העורב הוא חיה אכזרית מטבעה. ובא ללמד אותך, כשאתה נותן למישהו אוכל, כשאתה נותן למישהו צדקה, תשבור את האכזריות שלך. מה זה אכזריות? אך זר. אני זר ממנו, אני לא איתו. אבל אם אתה שובר את זה, ואתה נותן משהו טוב, אתה נותן את זה. הרב, היו באים אליו, היה אומר, תנו לי צדקה עכשיו. היו ניגשים, נותנים לו איזה מטבע, היה אומר, אז הרב אותי, אל תן לי גרושים. היה מעליב את האנשים, זה היה משהו לא מובן, הדבר הזה. תן משהו טוב. תן משהו טוב, ככה הוא היה אומר. אז יהי רצון באמת, שנזכה כולנו בעזרת השם להוציא את בת המלך מהלוטו, ושאז נזכה שכולנו יהיה לנו טוב בעזרת השם. רבי חנניה, פרק קשה, אומר, ניגונים, בטח. עד שקובי יביא את הגיטרה, לא נשמע איזה ניגון. קובי. חיים.
רונן, קיבלת את המצלמה? תצלם את ג'וזי. שים, בטח, תשאיר את הצילום עכשיו, שתגיד את האזהרה, אולי תענה אותו לכוכב נולד. בצילום.